ובלחישה אחת רפה, אם בתנועה שהיא מוצנעת, מילה שנאמרה. ב-5 בספטמבר 1972 הערפל נחת עלינו המשפחות השכולות. לקח שנים להתפזר ולהתבאר. אני זוכרת עד עכשיו את רעד גופי כילדה שרק עלתה לכיתה א', את השפתיים הרועדות מרוב שעות של בכי בלי שליטה. חרב עולמי. 23 ליולי הוזכר לראשונה רצח י"א חללי מינכן, והייתה דקת דומייה, ואני חושב שזה היה רגע מצמרר לכולם, בעיקר למשפחות. מובילות את זה שתי האלמנות הבאמת מאוד יקרות, אנקי שפיצר ואילנה רומנו, ששתיהן היו איתנו גם בטוקיו וחוו את הרגע המצמרר הזה באצטדיון האולימפי. ולאחר מכן כמובן זה צוין גם בטקס שעשינו בבית השגרירה ביפן. אני שקעים לכל כמריך, אני ימים זורמים אליך. שנים ארוכות של חרפה הסתיימו בזכות המאבק של אנקי ואילנה ושותפים רבים נוספים. אני זוכר שהייתי שם עם יגאל באותו רגע של דקה דומייה, ושנינו שפשפנו עיניים בתימהון שזה באמת קורה. טוב שהייתם פה, טוב שכולכם הייתם פה, חבורה של אנשים שלא ויתרו, משפחות החללים יחד עם אנשי הוועד האולימפי הישראלי שהתעקשו לזכור ולהזכיר לציבור הישראלי ובעיקר לעולם כולו את שאירע במינכן. החיבור שלי לספורטאים מבחינתי, בעיניים שלי לפחות, זה שאני ממשיכה את הדרך שלהם. ואחרי באמת הדבר המזעזע שהיה, אני מרגישה שליחה לייצג באמת את עם ישראל. אני מרגישה שעכשיו אני עומדת על הזירה הבינלאומית בדיוק באירוע שזה קרה להם, וממשיכה את הדרך שלהם. הספורטאים האולימפיים והמשפחות שזורים אחד בשני, אנחנו תמיד ביחד. אנחנו, לפני שאנחנו נוסעים למשחקים האולימפיים, אנחנו עוברים דרך האנדרטה. כשאנחנו חוזרים, אנחנו עוברים דרך האנדרטה. הם יחד איתנו, שאנחנו זוכים במדליה, אנחנו זוכרים מי הביא אותנו הנה. ותזכור עוד דבר, תמיד זה יוצא לפני הימים הנוראים. כך שמבחינה הזאת, חשבון הנפש הרחב, הסיפור של מינכן תמיד בתוכנו. זה היה היום טקס מאוד מרגש, מאוד מיוחד. זה היה שונה משנים אחרות. אולי בגלל דקת הדומייה שהייתה, שזה נתן מין הרגשת ניצחון. היינו מוחרמים אחרי אולימפיאדת מינכן, הרגשנו מושפלים, באים לארץ, ואולימפיאדה ממשיכה כרגיל. ועל הדקה הזאת, אני לא האמנתי שזה תהיה, כי האמנתי לאנשים שאמרו שלא יכול להיות שזה יהיה, כי הרבה התנגדו, כי אנחנו ארץ מנודה מכל מיני סיבות שאני לא מבינה. וזה קרה. זה סוג של ניצחון. אני אומרת לך, אני הייתי מאוד סקפטית, לא האמנתי, ושתי נשים קטנות עשו את זה.